אני ילידת המעברות. אני במדינה ישראל, אני עדיין לא הגעתי לבית משלי. אני היום קרובה לפנסיה עוד 3 חודשים. אני מקבלת מהביטוח לאומי 2,200. מה אני יכולה לעשות בזה אם אני משלמת 1,200 שכירות, חשמל, מים, ארנונה? מה נשאר לי כבר לחיות? עם מה נשאר לי לחיות? 8 מיליארד שקלים. זה הסכום שהמליצה ועדת אלאלוף להקצות למלחמה בעוני, מה שעשוי לצמצם את היקפו בכ10% תוך 5 שנים. בינתיים נדמה כי שיקום כלכלי והגדלת ההוצאה לביטחון בעקבות צוק איתן ידחקו הצידה את יישום ההמלצות. ביטחון זה לא רק מצב ביטחוני מדיני, זה מצב ביטחוני כלכלי. וזה כבר מתחיל להיות מצב ביטחוני תזונתי בסיסי לילדים שאין להם. ילד מפחד שמחר יעיפו אותו מהבית, כי אין לנו איך לשלם שכירות. חבר'ה, תתעוררו, תתעוררו. קרוב ל2.5 מיליון בני אדם עניים בישראל. מתן קצבאות הביטוח הלאומי מצליח אומנם לחלץ מן הסטטיסטיקה הזאת רק פחות ממיליון, אך מן הידועות היא כי כשם שחצי מהעובדים במשק אינם סוגרים את החודש, גם קצבאות ההכנסה ניתנות במשורה אינן מושיעות להישרדות בג'ונגל יוקר המחיה בישראל. כרגע ההכנסה שלי החודשית היא 2,200 שקל. איך מנהלים משק בית של כמה, 2 ילדים, עם סכום כזה? זה מאוד מאוד לא פשוט. ואתה יודע, מנסים לשרוד ולהיות חזקים. שאני צריכה לחיות בדירת חדר, באות נכדות, קצת לפנק אותם, קצת אני לא מסוגלת לתת להם, חוץ מאיזה מתנה שיש לי, אני רגננית, אז לפעמים יש לי קצת כמה גרושים, אז זה מה שאני קונה להם. אין לי מתנה מעל 10 שקלים. צריך לשפר את המצב של אנשים שעובדים ורוצים לחיות בצורה נורמלית, לחיות בצורה סבירה. אם המלחמה היא בעוני, אז מהו הנשק היעיל ביותר נגדו? ועדת אלאלוף מצאה כי הגדלה ניכרת של הקצבאות וזריקת עידוד של מיליארדי שקלים לדיור הציבורי יהוו את הסופר טנקר היעיל ביותר. מנגד בחרה להתעלם מנושאים כמו הפרטת שירותים ממשלתיים והעסקת עובדי קבלן, טיפול בחסמים המונעים מהצמיחה לחלחל למטה, ובעיקר תנאי העסקה בישראל שאינם מדביקים את קצב גידול המדד. אני חושבת שהוועדה באמת לא עסקה בנושא הכי מהותי, שזה הסיפור של שכר המינימום ואם הוא מאפשר מחיה בכבוד. היא גם לא עסקה בשאלה הכי מהותית של מה זה מחיה בכבוד. זה מונח שלא קיים פה במדינה הזאת. אף אחד לא מוכן להגדיר אותו, אף אחד לא מוכן להגדיר מה זה. לא מוכנים. יש הגדרה של קו עוני, אבל אין הגדרה של מה זה קיום אנושי בכבוד. ואני לא חושבת שיש מישהו שחושב ש-2,400 ש"ח או 2,700 ש"ח למשפחה בת 4 נפשות זה משהו שהוא שפוי. אני לא בטוח שהעלאת שכר המינימום מעלה את פותרת את בעיית העוני. אני חושב שהיו חילוקי דעות כל כך גדולים בתוך הוועדה, והם הביאו אותה בסופו של דבר למסקנה שעדיף לדבר על קצבאות במקום על שכר המינימום. לא שימור העוני? אני חושב שאני מודה שכבר התחלתי לשמוע מתוך חברים שונים בוועדה שזה פספוס שלהם. עוד לפני המלחמה הודיעה הממשלה על יישומן החלקי של 2 המלצות מהדוח בלבד. תוספת של 80 מיליון שקלים לטובת מס הכנסה שלילי מתוך ה-800 מיליון עליהן המליצה הוועדה, וניצול מיידי של 1.5 מיליארד שקלים מתקציב הדיור הציבורי הקיים. אני לא מגיע לי מס הכנסה שלילי. אני לא מכירה את המושג הזה, אני הגשתי פעם אחת ואמרו לי שלא מגיע לי. העניין של התקציב של הדיור הציבורי הוא בדיחה, זה לא מגיע אלינו. הסיפור של מס הכנסה שלילי, עד כמה שאני מבינה אותו, מדבר כרגע רק על אמהות חד-הוריות. מס הכנסה שלילי זה משהו שאמורים ליהנות ממנו כל העובדים שחיים בעוני ולא רק אמהות חד-הוריות. התוספת של מס הכנסה שלילי מדברת על זה שהתווספו עוד 55,000 משפחות שזכאיות יהיו לקבל אותו. לגבי העניין של הדיור הציבורי, מדובר על כסף שכבר היה בצנרת, לא על כסף נוסף. הולכות להיכנות 1,000 דירות.
בסדר? האלף דירות האלה הרי לא יספיקו לכלל הזכאים שממתינים היום בתור, ולכן צריך לייצר להם פתרונות אחרים. אחד הפתרונות שוועדת הללוף המליצה, נושא שאנחנו המלצנו עליו, הוא באמת עדכון והגדלת הסיוע בשכר דירה, לסכומים הרבה הרבה יותר ריאליים. אני מאמין שזה פתרון שהאוצר כן ילך עליו. מעבר לשאלת תקצוב המלחמה בעוני, ישנם עוד כלים בהם ניתן לאגום משאבים ממשלתיים ולבחון ביצירתיות את המדיניות. אנחנו גילינו שאנשים עניים מוציאים הרבה מאוד, שגרים בדיור ציבורי, מוציאים הרבה מאוד כסף על חשמל, כי אין להם דוד שמש על הגג. אז כתבנו הצעת חוק שקובעת שהממשלה תתקין. התברר לנו שהחיסכון בחשמל, החל מהחודש השני שמתקינים את הדוד, הוא בין 300 ל-400 שקל. למשפחות שחיות מקצבאות, זה יכול להיות 10 או 15% מההכנסה. והנה דוגמה נוספת. כיצד חלם ובירוקרטיה מונעים מעניים לממש זכאותם לדיור ציבורי. 60 דירות פנויות בבאר שבע, לא מאוכלסות, ובמקביל יש לנו 68 משפחות בבאר שבע ממתינות. אתם מבינים, הדירות המשיכו, תמשכנה להיות ריקות, והמשפחות תמשכנה להמתין, ואין מושיע. למה יש קושי בלהגמיש טיפה את הקריטריונים, לפחות ברמה המקומית? עבור אלה שקו העוני הוא לא כותרת בעיתון, אלא תקרת זכוכית יומיומית שמונעת מהם מימוש עצמי וקיום בכבוד, כמעט ואין כל משמעות לשיח על העוני. מבחינתם, העוני הוא גזרת גורל חונקת, כשהתחושה היא שהמדינה זנחה אותם לגורלם. מגיע לרווחה, לסיוע, שעמותה תעזור לך, הם מחפפים אותך בצורה הכי אלגנטית, כאילו שאין משאבים, אז אנחנו מפנימים ושותקים. אני קונה לחם, לחם יבש, לפעמים אני אוכל גם. טוב, אין לי ברירה, אני לא יכולה להתחייב ולא לשלם. קודם כל הדברים האלה, אחרת אני אף פעם מפה, לאן אני ליהודי? אין לי לאן ללכת.